והקופסה הזאת הולכת לעבור מכל אחת ואחת, לכל אחת במעגל. וכל אחת שמקבלת את הקופסה הולכת לפתוח אותה, להסתכל פנימה, לבחוש קצת, אפשר להוציא את זה. מה זה היה? פרח. או אולי... בלון. ולהציג, אפשר להוציא משהו בפנטומימה, ואז להגיד ברכה אחת, אנחנו מעבירות במעגל קופסה. נתחיל, נגיד כאילו ככה ואז אני מוציאה, ואז אני אומרת ברכה לאלה. אלה? אלה? דניאל לא נותן לך מתנה. אני אוציא את הערך, מה הברכה שלך לאלה? כל הכבוד. אמן, אמן. כל הכבוד. היא הוציאה כסף, ומה הברכה שלה? מזל טוב שתקני את זה, הסם שלה, שיהיה לך הרבה שמות מזל, והמון בריאות, וזהו. ואהבה. מה את זה הוציאה? את יותר מתוקה מאוד, די לדעת. ברור. אני הוצאתי לה. אני לא מזל. בסדר? מזל טוב. לפני או אחרי הגשם? אוי, יש לי עוד ברכה. זהו, אנחנו ניתן לכל אחד ברכה קטנה. וואו, מה היא הוציאה? שרשרת. נכון, מה הברכה שלך? כאילו מה ב-20 שנה, מזל טוב. אי אפשר לבקש אותך בכל העולם, את חברה טובה. ואת טובה ואת חכמה, וכולם שיצאו להיות חברים שלנו, זה מזל. תודה. יפה מאוד. מה הברכה? מזל טוב, יום הולדת שמח. 120. ממש חברה טובה. תמשיכי להיות ראשון. ספר. ספר. נו, מה קורה פה?